Thank you.
הנה יצא הזינוק לדרך. כן, זהו, אנחנו, זה נראה הקרב על הזהב. כרגע עולה דגל של החזרה בודדת. כלומר, יש לנו דגל, יש לנו דגל צלב. בואו נסביר מעט על הזינוק. בקו הזינוק המתחרים, כל המתחרים בוחרים צד, ימין או שמאל, בהתאם לכיוון הרוח. הגולשים חייבים לזגזג בדרך אל המצוף הראשון, משום שהצלע הראשונה של השיוט היא נגד הרוח, ולכן אתם רואים חלק מן הגולשים הולכים ימינה וחלק לצד שמאל. ראינו את גל פרימן עושה חילוף כיוון מיד על קו הזינוק, וראינו את המצלמה מתמקדת בסנטוס מברזיל. מיד נקבל תצלום קרוב יותר, ואז נוכל אולי לדעת מי, האם באמת גל נצמד לקלמנאקיס וסנטוס, או שהוא בחר כיוון שונה. מה שהיה בעבר אסור, ואכן מהמשחקים האולימפיים בסידני מותר, משום שאי אפשר היה לפקח על כך. נכון, ובאמת זה גרם לזה להרבה מאוד אירועים בים, שהשופטים היו צריכים להלץ לפסול. אנחנו רואים את הברזילאים משנה כיוון, יהודה, אנחנו רואים את זה כך שהוא פשוט חוצה את כל המתחרים האחרים. מיד ננסה להתמקד בגל פרידמן. ניקוס קקלמנאקיס, כמו שאמרנו, בחר מלכתחילה מסלול שמאלי, וכמו שזה נראה, השיוט הזה נראה טוב מבחינתו, לפחות לפי ההתחלה שלו. כן, בהתחלה זה נראה ככה, אבל הזווית של הצילום כרגע מטעה, היא קרובה מדי, ואנחנו לא רואים את כל הפרספקטיבה של כל התחרות. כרגע אנחנו רואים את ניקוס קדימה יותר, את האנגלי מעליו קצת. אז הנה המצוף הראשון. אנגלי עובר ראשון את המצוף הראשון. ניק דמפסי במקום הראשון אחרי המצוף הראשון. אנחנו רואים את פסטור מספרד שני. שימו לב לשעון בצד ימין, זה היה להם ההפרשים בין הגולשים. אוקראיני. אמרנקו מאוקראינה במקום השלישי. במקום הרביעי, ואנחנו ממתינים לראות האם גל פרידמן מקום החמישי, ועכשיו אנחנו צריכים לספור ארבעה מקומות מסנטוס, ואז אנחנו יודעים שלפחות הפער בינתיים הוא מביא אותנו למדליית זהב. זה מוקדם מאוד, אנחנו יודעים. הנה, ורואים את הדירוג כרגע של הרות. אתם יכולים לראות כרגע בטבלה, הטבלה מראה גל פרידמן עבר חמישית המצוף. הנה עכשיו ניקוס קקלמנאקיס. גל פרידמן למעשה היה באותו מצב עם הגב לקיר, ובכל פעם שהוא היה עם הגב לקיר, גל פרידמן מוכיח שהוא יכול להביא את היכולת שלו בריכוז מקסימלי בנקודת זמן אחת לידי מקסימום. לא, זה הפולני. לא, זה גל פרידמן. גל פרידמן, אכן כך, גל פרידמן. ובמה שראיתי משם, ראיתי את החילוף שהוא עשה, ובאמת נראה לי שהוא ייכנס שני למצוף הראשון. ישר מיד אתם שמים לב, האנגלי נכנס כרגע ראשון. כן, האנגלי נכנס ראשון, גל פרידמן נכנס שני. מיד אחריו הוא בא ב... יש לו יתרון משום שהוא מגיע יותר קרוב למצוף, ולכן חייבים לתת לו לעבור קודם. כן. הנה גל פרידמן עובר את המצוף השני במקום שתיים, ואנחנו שוב סופרים. אני עוד לא סופר, לא צריך לספור, אנחנו צריכים לגמור את השיוט הזה ראשון, ואחר כך לספור שאחרים יספרו. כן, אנחנו רואים את הטבלה, יהודה, תמשיך. זה מה שכרגע עברו. בוא נראה אולי את הטבלה של הנקודות. אנחנו מיד נראה אותה. בכל מקרה נאמר גל פרידמן שני אחרי המצוף השני. דמפסי, ובשלב זה זה נראה מצב טוב. עוד מעט אנחנו נבוא ונראה את הנקודות איפה נמצאים בעקיפת המצופים. הרוח היא באמת רוח שתנאים משתנים, וצריך לשים לב לאן שאנחנו הולכים. כרגע המצלמה מתרכזת בגל פרידמן. כלומר עוד שלושה מצופים. עוד שתי הקפות לפחות. כרגע אנחנו הולכים לקראת המצוף. אתם יכולים לראות את ראינו קודם לכן. לא, אני רואה לפי מה שאני הולך לראות, איך שהם מוקבים. אני רואה שהם מוקב שם קו גמר, אבל אני לא בטוח כרגע. תן לי לראות עוד דקה ורבע. כרגע אני רואה שיש שם קו הגמר, נכון? הנה קו הגמר. כן, אנחנו ממש לפני הגמר. השיוט הזה קוצר, חברים. אנחנו עכשיו ממש מתקדמים. יכול להיות שאנחנו מתקדמים פה. אנחנו מתקדמים לקו הגמר כרגע. דמפסי מברית... כרגע את הזינוק הזה מוביל האנגלי, אחריו אני רואה את גל פרידמן, ומה שנראה לנו כרגע, הם הולכים לעשות את הפיניש הרגע, ואם זה ייגבר במצב הזה... כן, המסלול קוצר. המסלול קוצר. המסלול קוצר, תוך כדי שיוד המצלמה מתמקדת בגל פרידמן, אנחנו נחכה שהוא יחצה... זה לא כל כך קוצר כמו שהוא זז, מותר להם להזיז את המצופים תוך כדי מהלך השיוד. נראה כרגע שה... הצלעות יותר ארוכות. הצלעות ארוכות קיצרו, הזיזו את שיטת המצלמים, את הכיוון. כרגע נראים, הולכים לפיניש. אנחנו רואים את האנגלי
חוצה ראשון. כן, האנגלי חוצה ראשון, חברים, אנחנו נחכה שגל פרידמן יחצה ונתחיל לספור את המתחרים אחריו. ארבעה מתחרים אחרי גל פרידמן ויש לנו מדליית זהב, המצלמה כרגע. שימו לב, המצלמה על דמפסי, גל פרידמן, הנה מפמפם עכשיו, אתם רואים אותו, נכנס שני למצור, שני לקו הסיום נראה לי. כרגע עוד קצת כוח, עוד סחיבה אחת יכול להביא לנו בסופו של דבר מדליה. אסור לתת לאף אחד לעבור, להיכנס, זה שנראה מאחור הסיני קצת רחוק. התמונה מאוד מטעה. גל פרידמן חוצה את קו הסיום ועכשיו אנחנו ממתינים לספור ארבעה מתחרים. לפי דעתי גל פרידמן ינצח את האולימפיאדה הזאת. כן, חברים, כמו שזה נראה עכשיו, זו כבר לא תקווה, זו עובדה. אנחנו עדיין ממתינים לספור את המתחרים. אנחנו רואים את הסיני, את הספרדי. שניים עברו אחריו כבר, אני חושב שהעסק סגור. גל רואה את ההפרש מן האחרים. גל פרידמן זכה במדליית זהב פה באתונה, רגע היסטורי לשייט הישראלי. כן, גל פרידמן זוכה לראשונה במשחקים האולימפיים במדליית הזהב, מדליית זהב ראשונה לישראל. יהודה מעיין, אני יכול לתאר לצופים את מה שאני רואה עכשיו, דמעות בעיניים. גל פרידמן זוכה במדליית הזהב, הישג היסטורי לישראל. כן, חברים, יהודה מעיין כאן פשוט מזיל דמעה. גל פרידמן זוכה במדליית הזהב, מדליית זהב ראשונה לישראל. שיוט מצוין של גל פרידמן, הוא נצמד לחבורת הצמרת. ערב טוב לכם מגליפדה, תראו את המראה הזה של היציע בטקס חלוקת המדליות, תחרות המיסטרל לבנים. הקהל הישראלי עם דגלי ישראל מתנופפים. אנחנו דקות לפני תחילת הטקס, ישנם כאן גם הרבה מאוד יוונים. להזכירכם, במקום השני ניקוס קקלמנקיס, גיבור לאומי כאן ביוון. אנחנו יכולים לספר לכם שמאז לגמר השיוט גל פרידמן נלקח לבדיקת סמים, שערכה כמה שעות אחר כך הוא יצא למלון, התרענן, והוא נמצא כבר כאן במרינה באגיוס קוסמס. במדליית הארד, נזכיר, זכה ניק דמפסי מבריטניה, שהצליח להקדים את סנטוס מברזיל, שהיה לפני השיוט ה-11 במקום הראשון. אנחנו כמובן מתרכזים בגל פרידמן שלנו, שבשיוט מבריק זכה בצהריים במדליית הזהב. נמצא כאן אחיו של גל פרידמן, יובל, גם חברתו מיכל הגיעה לכאן הבוקר, היא לא הצליחה לראות את השיוט המנצח של גל, היא פשוט לא הצליחה להיכנס לתחום המרינה. גל סיים את התחרות ורץ החוצה אליה, יכולתם לראות בצהריים את התמונות. כרגע אנחנו עדיין ממתינים לטקס עצמו שאמור להתחיל בעוד כ-5 דקות. נספר לכם אולי קצת לגל פרידמן. הוא נלקח כמובן ממיקרופון למיקרופון, רואיין כמעט בכל כלי התקשורת, גם כלי תקשורת זרים הגיעו לכאן לראיין את גל פרידמן, אחרי שהשמועה פשטה על כך שישראל זכתה אחרי 100 שנה שהמשחקים האולימפיים חודשו בעת החדשה מאז 1896, 104 שנים, במדליית הזהב הראשונה שלה. אנחנו רואים שההכנות לטקס ממש נשלמות, ובעוד כמה דקות הוא יחל כאן במרינת אגיוס קוסמס בגליפדה. הנה אנחנו יכולים לראות את גל פרידמן נכנס עם דגל ישראל. רק נשלים את הסיפור על גור שטיינברג. אחרי השיחה איתו, גור שטיינברג החל מהשבוע הבא חוזר לעבוד במוטורולה. אבל הנה הרגע הגדול מכולם, גל פרידמן עם דגל ישראל, טקס חלוקת המדליות מיסטרל אתונה 2004. Μετάλλια θα απονείμουν το μέλος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Les médailles seront remises par le membre du comité international olympique. יכול לשמוע את הקהל היווני שמתערבב בקהל מישראל. The member of the International Olympic Committee,
Mr. Alex Giladi, Israel. מי שיניק את המדליות הוא חבר הוועד האולימפי מטעם ישראל, אלכס גלעדי. אתם יכולים לראות את אהרון בוצר בתמונה קודם לכן, אהרון בוצר השופט הישראלי היחיד בתחרות, נמצא לשמאלו של אלכס גלעדי. Χάλκινο μετάλλιο από τη Μεγάλη Βρετανία. Μετάλλι de bronze, representant la Grande-Bretagne. Bronze medal, representing Great Britain, Nick Dempsey. Nick Dempsey מבריטניה, בניגוד לכל הסיכויים, מצליח לזכות במדליית הארד אחרי שיוט אחרון מבריק, כשהוא זורק את סנטוס מברזיל. לאחור ניק דמפסי, גולש צעיר מאוד, מוכשר מאוד, אבל לפני התחרות לא היה מועמד למדליה. עכשיו יעלה הגיבור המקומי של גליפדה, בן גליפדה, גם כן, אחרי שיוטים, אחרי תחרות קשה מאוד, מצליח, ממש בקושי, לזכות במדליית הארד, המדליה האולימפית השנייה שלו, אחרי שזכה בזהב באטלנטה 96, הוא האיש שהזמין את גל, אחרי שגל פרש מגלישה, הזמין אותו להתאמן ביחד, הוא החזיר את גל בחזרה למים, והיום במדליית הכסף, אחרי גל פרידמן שלנו. זהו, אנחנו לקראת הרגע הגדול לכולם. הקהל היווני עוד נהנה מניקוס קטרמנקס. אבל הנה, הנה עכשיו, גל פרידמן על הפודיום. מדליית דור, שמפיון אולימפיק, רפרזנטנט ישראל. Gold medal and Olympic champion representing Israel, Gal Friedman. Gal Friedman מישראל על הפודיום, מדליית זהב במסטרל אתונה 2004. לכל אורך הדרך גל פרידמן אמר, גם גור שטיינברג, גם יהודה מעיין אמרו, מדליית זהב זו המטרה. גל פרידמן הגולש היחיד מבין כל הגולשים בתחרות שסיים את כל השיוטים בעשירייה הראשונה, ואחרי ההישג הזה מדליית זהב זה בהחלט, בהחלט ראוי לה. קיריס קיקירי, הוא אתניקוס אימנוס טו ישראל. עכשיו התקווה ודגל ישראל בראש שלושת הדגלים. The national anthem of Israel. על דוכן המנצחים,
באתונה 2014, אני הראשון שמצליח להגיע למעמד הזה. נזכיר, גל פרידמן זו לא המדליה האולימפית הראשונה שלו, הוא זכה במדליית הארד ב-1996. מאז עבר הרבה מאוד, פרש אחרי שהפסיד בסידני 2000 לעמית ענבר את הייצוג של ישראל במשחקים האולימפיים, חזר ב-2002 וחזר בגדול. הנה הוא עכשיו יחד עם אלכס גלעדי ואהרון בוצר. אלכס גלעדי, חבר הוועד האולימפי הבינלאומי, ואהרון בוצר, השופט הישראלי היחיד בתחרות. על רקע התמונות האלה כאן נספר לכם על הפרגון האדיר שגל פרידמן קיבל כאן מן הקהל היווני, גם מניקוס קלמנאקיס עצמו שהגיע לגל וברך אותו. למעשה הקהל היווני מכיר את השניים האלה, זוכר אותם עוד מהמשחקים האולימפיים ב-1996. ניקוס קלמנאקיס אמר לפני התחרות שהוא רוצה לפרוש עם מדליה אולימפית, אבל בראיון אלינו הוא אמר, אני יודע שזה יהיה קשה, במיוחד שגל פרידמן בתמונה. הנה עכשיו גל פרידמן, שרת החינוך לימור לבנת. גל פרידמן, נספר לכם, לא חוזר לארץ בקרוב, הוא יישאר כאן עד סוף המשחקים האולימפיים, הוא יישא את דגל ישראל בטקס הסיום. זו הייתה בקשה של גל עצמו, הוא התבקש תחילה לשאת את הדגל בטקס הפתיחה, אבל הוא אמר, אני ממתין לסוף התחרות, חכו עד סוף התחרות. המשלחת הישראלית נענתה לבקשה הזו של גל פרידמן, והוא יישא את הדגל בטקס הסיום. ומדליית הזהב של הגולש גל פרידמן.